מעל החומה להפקיע, ויפו שומרת על המקום השני בטבלה. המגרש באשדוד הפגיש השבוע את הפועל המקומית עם מכבי יפו למשחק המרכזי של המחזור, מאבק בין שתיים מהמתמודדות לעלייה לליגה הלאומית. אשדוד באדום פתחה מצוין, עלתה ליתרון כבר בדקה החמישית. הכדור לקורלנצ'וק ברחבה, כדור רוחב, יוסי אייזנברג מפקיע, 1-0 לאשדוד. כבר בדקה החמישית יוסי אייזנברג מוצא את הרשת, 1-0, שער מצוין, מסירה מצוינת של קורלנצ'וק, אייזנברג בלי לעצור, 1-0. אבל יפו לא נבהלה, יצאה להתקפות במטרה להשוות. כאן עבירה 18 מטרים משער אשדוד, לכדור ניגש כמובן אביבי זוהר, בועט ושקו במקום. התקפה של אשדוד, מאבק פיזי פה על הכדור, בסיום עבירה לטובת אשדוד. לתוך הרחבה, נגיחה לאחור, אבי שמש נוגח גבוה, המשקוף והחוצה, החמצה לאבי שמש. ממש בתוך זמן הפציעות במחצית הראשונה מצליחה יפו להשוות, התקפה שלה, כדור מגיע אל נידל מחמיד, בועט לעבר כוכבי, ספק מסירה בחזה, אופיר חיים מקרוב, שוויון אחת. זוהי הדקה 45, הקהל של יפו על הגדרות, שער שוויון חשוב בתזמון מושלם לאופיר חיים ויפו. הנה נידל מחמיד, מסירה בחזה אל אופיר, ואופיר חיים מקרוב פנימה. אנחנו במחצית השנייה, הדקה 48, כוכבי נשלח לעימות חזיתי עם פשקו, השניים מתנגשים זה בזה. פשקו נפצע, המשחק הופסק למספר דקות. אנשי העזרה הראשונה נכנסו למגרש, טיפלו בו, פשקו חזר ושחק חבוש בראשו. בדקה 58 נכנס שקבירין למשחק, הוא הביא למפנה המיוחד, אביבי זוהר מסירה לשקבירין בתוך הרחבה, פשקו יוצא, השופט אייל צור שורק לעונשין, ביתת 11 מטרים, הוא גם שולף לפשקו כרטיס צהוב, פשקו לא מבין כל כך למה, זהו פנדל, אביבי זוהר ניגש לכדור, בועט, יפו ביתרון של 2-1, זוהי הדקה ה-60, אביבי זוהר וכל שחקני מכבי יפו כבר יוצאים לחגוג, הם יודעים כמה המשחק הזה חשוב להם, ויפו ביתרון. אשדוד לא מצליחה לצאת מהאלם, כעבור שתי דקות, 3-1 ליפו! איזה שער יפה של אופיר חיים, ויפו יוצאים לגלוש קצת על הדשא. שוב זוהר, מסירה נפלאה, מוצא את ראשו של אופיר חיים, פנימה! שער שני במשחק, שער 16 סך הכל. שוב יפו בהתקפה, הכדור לשקבירין, בסופו של דבר מגיע לכוכבי, בועט, הגנת יפו עודפת את הכדור, שקבירין לבד מול פשקו, הפעם פשקו עודף. ממש לקראת הסיום, ליפו ניתנה הזדמנות להגדיל את היתרון, שוב שקבירין מעורב, הכדור הזה נעדף, כוכבי בועט, והקורה והחוצה. בסיום ניצחון חשוב מאוד בחוץ ליפו. באנו במטרה אחת לנצח. תיק עולם מספק אותנו לאשדוד ולחולון נשאר את מכבי יבנה. וידענו שאנחנו חייבים לנצח פה ועשינו את זה. כולם ראו היום שמכבי יפו זה קבוצה של ליגה לאומית. ושנה הבאה.